בואו נדבר שנייה על שייק. הרבה אנשים שואלים אותי מה לאכול אחרי אימון, מה לאכול ארוחת בוקר. אז שייק זה אחת הדרכים הכי יעילות שאני מכירה לצרוך בבת אחת הרבה מרכיבים שעושים מאוד מאוד טוב לגוף. עכשיו, אני מסכימה איתכם שזו טרחה. צריך לדאוג שיהיה את הדברים הנכונים בבית, לשטוף אותם, לשטוף אחרי זה את המכשיר וכו'. אבל ההרגשה שזה נותן היא מדהימה. לא בגלל הקלוריות, אלא בגלל ההשפעה ההורמונלית שיש לזה על הגוף. כי ברגע שהאינסולין ברמה נמוכה וברמה קבועה, זה עושה כל כך טוב להרגשה, למצב רוח, לריכוז, שזה שווה את ההשקעה. לי אישית לקח הרבה זמן עד שנכנסתי לעניין הזה של שייק, ויוצא לי לפעמים שאני שותה כל יום, ולפעמים יוצא לי שאני שותה פעם בשבוע, ולפעמים אני לא שותה בכלל. אני לוקחת את התזונה כאורך חיים, לא כמשהו של דיאטה תקופתית אחת לתקופה שעשיתי וגמרתי עם זה, לא. גם אם הייתי בטיול, או שכחתי, או לא הסתדר לי, או היה עמוס או לחוץ, ולא הצלחתי לעשות שייק, לא הגעתי לזה, לא קרה כלום. אני כן, כשיש לי זמן ומתאפשר לי, ואני מרגישה שזה מתאים, אז אני כן לוקחת את הזמן ועושה את השייק. הוא לוקח באמת, מההתחלה עד הסוף, מרגע שמוצאים את הירקות מהמקרר ועד שטוחנים ושוטפים את המכשיר, זה 10 דקות גג בהגזמה, אז זה בהחלט שווה את ההשקעה. שייק הזה זה מצוין אחרי אימון, לארוחת בוקר, לאנשים שממהרים, שאין להם זמן לאכול ירקות, אז פשוט לוקחים את זה בתוך כוס לנסיעה בדרך ושותים את זה בדרך במשרד. אני יודעת שיש היום משרדים בישראל שמחזיקים בלנדרים כאלה עם הרימה של ירקות, והעובדים יכולים לעשות לעצמם שייק ירוק ולשתות אותו תוך כדי זה שהם עובדים או בישיבות וכו'. אז ממליצה לכם מאוד בחום לעשות שייק, שוב, לא בגלל הקלוריות, אלא בגלל ההרגשה שזה נותן. ההרגשה הזאת היא הודות לשינוי הורמונלי שזה עושה בתוך הגוף. זה מתחיל עם אינסולין שנשאר קבוע, ומשם כל ההורמונים מתאזנים. כמובן שלכל הירקות האלה ולסיבים האלה, וגם פה לכל הסיבים שיש באגוזים ובשקדים, משפיעים על מערכת העיכול, על כל המקרוביום, אותם חיידקים טובים. אז זה שילוב של חיידקים והשפעה על מערכת העיכול, בנוסף להשפעה הורמונלית. זה הבסיס והעקרונות לתזונה שהיא גם מרזה וגם מבריאה. אז עשו לכם שייק, מה יש פה? יש פה כל מיני אגוזים, אני אשים קצת איזה כפית מכל דבר. אגוזי מלך, שקדים, אגוזי אקדמיה, צנוברים שהם מצוינים, קצת קשיו, ופה יש לי טרד, מלפפון, נאנה וכוסברה. פה למעלה, בתוך הזה כבר, יש שני ענבים, כי זה מה שהיה, וכמה חתיכות אננס שנשארו מארוחת ערב. אז כל זה ייתכן, ואני אשתה את זה. יאללה ביי, תודה שצפיתם, תמשיכו לעקוב. בוא ניתן ביחד איתכם איך יצא השייק. שילוב מאוד מעניין. אני מאוד אוהבת. זה מרגיש מעט כוסברה עם, עם אננס, וזה מרווה. זה מרווה, זה טעים, זה מעניין. גם הננה פה עשתה עבודה ממש טובה. כל הכבוד גברת ננה, שיחקת אותה. אז זהו לחיים. תעשו לכם גם ותשמרו על ההורמונים, על האינסולין. ככה תשמרו על המשקל, ויהיה לכם כיף, כיף בגוף.